כן, גם אני מהפציינטים של רבי דוד, אמנם אני גר באשדוד, אבל את הטיפולים שלי ושל הילדים שלי אני עושה רק אצלו. אני כל כך סומך עליו, אדם אמין וישר ואפילו זול, איכותי, הוא לומד את המקצוע כמו שצריך, והוא נותן את כל מה שהוא רק יכול לפציינטים שלו. אז באתי אליו לפני כמה שנים בבדיקה שגרתית, ודיברנו, כמובן שדיברנו גם על המשקפיים של סופרי סתם, והוא, בתור מנהל שיווק, הוא אומר לי, כן, זה חשוב מאוד, וזה הכי כדאי. אני לא האמנתי כל כך, אמרתי לו, אני רוצה הוכחות, ביקשתי ממנו מספרי טלפונים של אנשים שעשו אצלו, וכמובן שמאוד מאוד המליצו לי. עשיתי אצלו את המשקפיים, כי אני סומך עליו. ומאז נפתחו לי העיניים, תרתי משמע. קיבלתי עיניים חדשות. לשבת ולכתוב, ולא להיות כל כך עייף. לא להיות כל כך עייף. וחוץ מזה, גם ירדתי לכתב יותר קטן, שהוא הרבה יותר שווה בזכות המשקפיים המגדילות. אבל בעיקר מה שאני מודה להשם, ששלח לי כזה שליח, שהציל את העיניים שלי. יש לנו עיניים, ואנחנו חייבים לשמור עליהם עד 120, ולא עלינו עיוור חשוב כ3 נקודות. וזה חבל מאוד שכשנגיע לגיל מבוגר נגיד, למה לא השקענו בעיניים?